היי, הגעת שוב לרג'י, ואני מאוד מאוד שמחה שחזרת לצפות בעוד סרטון, והיום עם הסרטון השלישי בסדרת המזלות, מזל הקרב. אז אני מראה לך שוב את הפלטה של הקרב, את יכולה לראות אותה בסרטון שהופיע על המסך. זו הפלטה, הצבעים ממש ממש יפיפיים. יש פה גם סגול וגם בורדו. שילוב מעניין מאוד. אני בדרך כלל לא נוהגת לשלב את שני הצבעים האלה. אבל אם זה נמצא בפלטה, אז ננסה לשלב אותם. אני לוקחת את הקונסילר של פיזישן פורמולה, שאני די אוהבת אותו, אבל בזמן האחרון קצת פחות, כקונסילר, אז אני אשתמש בו כבסיס לצלליות. אוקיי? למרות ששמתי כבר בסיס, אני חושבת, יש לי תחושה שזה לא מספיק. אני לוקחת את הבהיר שבאמצע, שהוא משמש גם להיילייטר, הוא משמש גם לעצם הגבה, גם לשיא הפנימי. יש לו מספר שימושים. כשהפלטה היא קטנה וקומפקטית, אז תמיד ניתן להשתמש בכל גוון לכמה שימושים. פה יש צל תמיד. צריך להבהיר אותו. כי ככל שאני מתבגרת, הצל נהיה יותר גדול, כי העיניים שוקעות יותר. עכשיו אני אצור מסגרת כהה. אני אקח מברשת עיפרון קטנה, כדי שאני אוכל יותר לדייק. ואני לוקחת את הגוון הכי כהה בפלטה הזאת, שהוא חום, אבל יש לו גם פיגמנט אדום. הוא צבע יפהפה. אני ממש ממש אוהבת צבעים מהסגנון הזה. ואני לוקחת רק על הקצה. ואני מסמנת לי את הגבולות החיצוניים. וואי, המברשת הזאת כל כך קל לדייק איתה. עכשיו היות ואני חוזרת על זה בכל סרטונים, אבל אני חוזרת שוב. היות והעין שלי יורדת, אז אני מתחילה את הקו של המסגרת ממרכז העין, מהמקום שהיא יורדת, כדי להעלות אותה קצת. אני לא רוצה לשים אייליינר. בזמן האחרון אני פחות עובדת עם אייליינר. יש לי תקופות. האהבות שלי כל הזמן משתנות. פעם אני אוהבת אייליינר, פעם אני אוהבת צלליות כמסגרת. עכשיו אני בתקופה של צלליות כמסגרת. ושוב, אני ממש ממשיכה את הקו התחתון של העין, באותה זווית משתדלת. אני עושה את זה ממש כמו שאני עושה אייליינר, בדיוק אותו דבר, אבל נמרח לי, לא יודעת, יותר בקלות כזו. צריך להיזהר בנקודה שאני מתחילה, שם אני צריכה לשים לב הכי הרבה, כי זה צריך להיות חלק. הנה, יש טיפה טיפה מדרגה, ואני אתשטש אותה. זהו. וזה נראה למעשה כמו אייליינר, אבל לא יודעת, נוח לי לעבוד עם צלליות בזמן האחרון. במיוחד שזה על קונסילר, והן נדבקות יפה. הן יותר יציבות. יופי. זהו. עכשיו אני גם אתן חיזוק גם למטה. אני שמתי היום עיפרון שחור בתוך העין. יופי. ותכף אני אוסיף צבע. עכשיו באמצע אני אוסיף את הצבע הסגול, שיותר לכיוון הכחול. אוקיי? אחר כך אני אשלב גם את הסגול יותר לכיוון הוורוד, הפוקציה.
נתחיל עם הסגול באמצע. המסגרת מאוד מאוד עוזרת לי לא לרדת מהקווים של האיפור. אוקיי, עדיין לא מטושטש שום דבר. אני אוהבת לעשות לי חיים קלים ולטשטש בסוף. עכשיו אני אנקה את המברשת עם הספוג של הביוטי קר, שהוא מאוד מאוד יעיל ואני מאוד אוהבת אותו, והוא ממש מוריד את כל השאריות של הצבע. עכשיו אני לוקחת את הסגול שהוא לכיוון הפוקציה, ואני מערבבת את כל הגוונים יחד בשקע, ומה שקורה זה שהחום בורדו משנה קצת הצבע שלו, כמו תמיד כשמערבבים צבעים, אז הצבע משתנה. ועוד אחד. ועכשיו אני טיפה מטשטשת את הכהה, ונראה לי שזהו. עכשיו אני אלך לשים ריסים, ואחר כך אני אוסיף עוד קצת כהה כדי לחבר את הריסים. בזמן אחרון נדלקתי על ריסים. אוקיי. אחרי שהדבקתי את הריסים, אני לוקחת הצללית הכהה ועוברת על הקו של הריסים כדי למלא אותו וליישר אותו. ממש ממש על הריסים, כמו שאני עושה עם אייליינר. עכשיו, מה שאני עושה זה, אני מעגלת את הריסים, שמה מאסקרה, ואחר כך אני מנקה את כל הפול-אוט, וגם עושה תיקונים לקונסילר. אני מעגלת אותם יחד עם הריסים שלי. ומאחדת. מאסקרה אני לא צריכה הרבה לשים, כי עוד נשארה מאסקרה על הריסים מהפעם הקודמת ששמתי אותם. אז אני אשים טיפה. אני אקח את המאסקרה Get Big של אסנס, ואני טיפה טיפה יוסיף. אני לא צריכה להוסיף הרבה כי יש מאסקרה. אבל האפקט של הריסים כשמעגלים אותם הוא הרבה יותר גדול. אוקיי, אז מאוד מאוד חשוב שאם את שמה כבר ריסים, לעגל אותם. זה פותח את העיניים ממש יפה. היום שמתי אודם של ביוטי קר מהסדרה החדשה שלהם, מספר 109. אני אחזק אותו טיפה. זהו. אם אני רוצה להוסיף קצת צבע גם למטה, אני אקח את אותה מברשת טיפרון קטנה אחרי שאני אנקה אותה, ואני אקח את הצבע הכי זוהר פה, הסגול, ואני אוסיף קצת למטה. זה ייתן קצת, יוסיף קצת צבע לעין. אבל אני לא אלך איתו עד הסוף. רק שני שליש פנימיים. וזה מוסיף קצת צבע. ומה שיפה זה שבגלל שהוא מתחיל בלי שחור והוא עולה על השחור, אז הגוון כזה מתחיל חזק ונעלם לאט לאט. זהו, ושוב הגענו לסיומו של סרטון. אם את אוהבת סרטונים מהסוג הזה, הצביעי בלייק. נרשמת לערוץ?
אם עדיין לא נרשם, בסוף הסרטון יופיעו קישורים להרשמה לערוץ, לצפייה בסרטון נוסף, הרשמי, לחצי על הפעמון, כך שתוכלי לקבל הודעה בכל פעם שאני מוציאה סרטון חדש. והקורס עדיין ממשיך, אחד על אחד, או עד 5 בנות, את מוזמנת להירשם. בינתיים שיהיה לך אחלה שבוע, ונתראה בטיפ הבא.